שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, הפעם 14 לינואר ועד ה-22, פחות או יותר, לינואר 2022, נכנסנו לשנה חדשה, אנחנו נכנסות למרקורי בנסיגה בזמן הזה, ופה אני מדברת בעצם על איך האנרגיה של השמיים נראית ואיך להתמודד איתה יותר טוב. אז מה יש לנו השבוע? בעצם אני מנסה כל הזמן למצוא דרכים חדשות להסביר לכם את האנרגיה בשמיים בצורה יותר פשוטה ויותר ממוקדת. אז אנחנו קודם כל נדבר על מרקורי בנסיגה. זמן של מרקורי בנסיגה הוא זמן קצת של התכנסות פנימה למען מחשבה ועיכול על כל מידע שנספג בשלושת החודשים האחרונים. אנחנו בזמן שבו העולם משתנה בתקופה כל כך מהירה, שבו העולם החברתי שלנו, העולם המקצועי שלנו, העולם הכלכלי שלנו, משתנה במהירות כל כך גדולה, שכל הזמן אנחנו צריכות להתאים את עצמנו לתנאים המשתנים. הזמן הזה באסטרולוגיה נחשב לזמן שבו אנחנו מעכלות ומעכלים את כל המידע שנספג, ולפיכך גם מחליטות או מקבלות החלטות שהופכות לזרעים החדשים של מחזורי הפעולה החדשים שלנו בשטח בשלושת החודשים הקרובים. זה לא זמן לא לפעול ולא לעשות דברים, כפי שלפעמים אנחנו חרדות לשמוע. זה זמן כן לבדוק יותר דברים לעומק, כאשר כן צריך לעשות משהו. אני בהחלט במרקורי בנסיגה הרבה יותר פעלתנית מאשר במרקורי כשהוא לא בנסיגה, כי יש באיכות הזאת של הנסיגה שהיא הופכת את המרקורי האישי במפה שלכם, את אורו אם תרצו, לקוטב השני שלו בגלגל המזלות. אז המרקורי שלי בשור הוא מאוד נינוח, יש לו זמן. לא היה אכפת לו שלא ראיתם אותי כבר שבועיים. היו את כל התחזיות, כל ההרצאות שלי על 2022, שמאוד נהניתי מהם, והם סיפקו באמת חומר להרבה מחשבה. אני גם הייתי עם הילדה בבית, כי הגנן של הילדה חטף קורונה, הוא עברי, הכל בסדר. אבל היינו בבידוד 10 ימים. אז אותו מרקורי שלי, אני נוח בשור, זה היה לו בסדר להתעסק בילדה ובדברים החשובים, בשרידה כלכלית בזמנים המאוד קשים האלה, ולהשאיר לשבועיים את הסרטונים בצד. אבל ברגע שאנחנו נכנסנו לנסיגה, קרי היום, המרקורי שלי, במקום שור, דומה לעקרב, אם תרצו. ולכן יש שם משהו הרבה יותר מהפכני, הרבה יותר אינטנסיבי והרבה יותר טרנספורמטיבי שרוצה לצאת החוצה ולבטא משהו אולי. לחשוף משהו שהיה עד עכשיו מתחת לפני השטח צריך להיות גלוי. אז כל אחד ואחד מאיתנו צריך להבין איפה המרקורי שלא יושב במפה, באיזה מזל, ולהבין שכאשר יש נסיגה בכלל של כוכב, לא רק של מרקורי, באיזשהו מקום הכוכב האישי במפה שלנו משנה קוטב באופי שלו. אפשר לנצל את זה. אני מנצלת את זה לטובה, תפוך חמסה. כפי שאתם רואים, אני חוזרת אליכם. מה אנחנו עושות בשלושת השבועות האלה? זה קודם כל זמן מצוין באמת לחשב מסלול מחדש. להבין איפה אנחנו רוצות להיות בשלושת החודשים הקרובים. לעשות קצת ויזואליזציה. להבין איפה אנחנו יכולות לדייק את עצמנו. האנרגיה הספציפית של מחזור המרקורי הזה בנסיגה, מרקורי נכנס לנסיגה ב-14 לחודש, הוא ישהה בנסיגה עד הרביעי בפברואר, הוא מתחיל את נסיגתו ב-10 מעלות שלי ויסיים את נסיגתו במעלה 24 של גדי. עד שהוא יחזור למעלה העשירית בדלי, הוא עדיין עכשיו בצל של אותה הנסיגה, באזור שהוא כבר היה בו קודם וצריך לחזור דרכו שוב כדי להגיע לנקודה התחלתית שבה הוא היה לפני הנסיגה הזאת. אז בעצם רק ב-24 בפברואר הוא יגיע לאותה נקודה של 10 מעלות דלי, ומשם אנחנו נצא בכלל מהנסיגה הזאת. אז הנסיגה היא עד הרביעי, אבל הצל של הנסיגה עד ה-24. הנסיגה מתרחשת בשני מזלות, שהם מזלות חברתיים, הם מזלות הרבה יותר ציבוריים מבין אישיים. אחד, גדי, מדבר על עולם העבודה והקריירה שלנו, על שוק העבודה, על החוקים עצמם. וכאשר מרקורי חוזר לשם, הוא מבקש עדכון בחוקים האלה. הוא מבקש עמידה בהתחייבויות.
הוא מבקש רצינות ויסודיות וגם מענה למציאות המשתנה. וכאשר הוא בדלי, הוא מבין שהחוקים החברתיים השתנו, שיש צורך ברשת חברתית אנושית אחרת מסביבנו, שכרגע כולם מרגישים מבודדים, גם אם הם לא מבודדים, כולם מרגישים מבודדות ובודדות, גם אם הם לא מבודדות ובודדות, ויש ערך חדש ומופלא לשייכות, לקהילה, לחום האנושי שמגיע ממגע אוהב, לא מיני, אוהב בין בני אדם. זה זמן שמערב את המחשבה האינטרוספקטיבית שלנו, איפה המקום שלנו בקבוצה בין החברות והחברים שלנו, כמה אנחנו תורמות ותורמים, כמה אנחנו מקבלות ומקבלים, איך אנחנו בעצם מחשבות מסלול מחדש באזורים האלה, איך אנחנו לוקחות את הקונספטים והאידיאלים דלי שאנחנו מאמינות בהם, את איך שאנחנו רוצות לראות את העולם הזה בעתיד דלי הוויז'ן שלנו, הראייה העתידית שלנו, החברתית שלנו. איך אנחנו לוקחות את הרעיונות האלה ומקדמים ביחד את החוקים, את החברה, את הממסד, את מערכת השוק והכלכלה ושוק העבודה, הקריירה שלנו, החוקים שבהם אנחנו חייבות לעמוד כדי להיות חלק מהמערך הזה, קדימה, כדי שהחוקים האלה עדיין יהיו רלוונטיים למצבים החדשים שאנחנו נתקלות בהם ונתקלים בהם. הרבה מאוד אנשים לאורך הקורונה, ומי שלא חווה את זה בסגרים הראשונים, חווים את זה עכשיו, כשאנחנו נמצאות באיזשהו סגר שהוא לא סגר כזה, שבהם הצמצום הכלכלי של הפעילות הכלכלית מורגשת על ידי כולנו, אבל בעצם אין איזושהי תמיכה בנושאים האלה. כשאנחנו מבינות ומבינים ששוק העבודה שלנו משתנה, בין אם אנחנו רוצות או לא רוצות, ושפתאום אנחנו יכולות להימצא, למרות שאנחנו עשינו את כל מה שאנחנו צריכות, למדנו איפה שהיינו צריכות, עבדנו איפה שהיינו צריכות, יש לנו תפקיד מאוד מוערך, אנחנו אוהבות לעזוב את המשפחה שלנו ואת היקרים לנו, וללכת לשבת באיזה משרד באורניון, ולתת את מיטב חיינו ושעותינו, כדי שיהיה לנו אוכל על השולחן לילדים שלנו, וגג מעל הראש, ומישהו אחר יתעשר על חשבוננו. אנחנו מוכנות ורוצות לעשות את זה, אנחנו עושות את זה בכיף, אבל אנחנו לא יכולות. פתאום משהו שם יפסיק לעבוד, ואפילו שאנחנו רוצים ורוצות, המערכת לא עובדת. היא לא מספקת יותר את מה שהיא הייתה צריכה לספק, ואז עולה השאלה. האם זה שאני נמצאת במצב הזה אומר שלילדים שלי לא מגיע אוכל על השולחן וגג מעל הראש? אם אנחנו עדיין חיים בחברה שאלו ערכיה בתחילת המאה ה-21, או שאולי עם חלוקה נכונה יותר של העושר, של החומר, של ההיצע, היינו יכולות להבטיח שלכל אחד ואחת מאיתנו יהיה גג מעל הראש ואוכל על השולחן. הרבה מחשבות לחשוב עליהן. עד כאן, על מרקורי בנסיגה. וכדי להפשיט לכם את האנרגיות של השבוע, לפני שאני יורדת לימים עצמם, אני רוצה ככה לדבר על האנרגיות עד ה-17 לחודש. ה-17 לחודש הוא שיא אנרגטי של החודש, שבו אנחנו חוות ירח מאוד עוצמתי בסרטן. סרטן מבטא עוצמות רגשיות הרבה פעמים, את הצורך שלנו בשייכות, את הצורך שלנו בבית, את הצורך שלנו בתמיכה רגשית, במשפחה, בחום. אבל הוא עומד מול פלוטו, אותו ירח מלא. הטרנספורמציה שהמציאות הפילה עלינו באיזשהו מקום בכל הנושאים האלה. השינוי שמתרחש בכל הנושאים האלה. זה בהחלט זמן שאנחנו יכולות להרגיש קיצוניות רגשית, קצת כאילו כולנו, גם הגברים בינינו, הורמונליות והורמונליים,
ורגשיים הרבה יותר. זה זמן מעולה להבין את הרגשות שלנו טוב יותר מבלי להגיב עליהם בצורה אוטומטית. זה ה-17 לחודש, אבל עד ה-17 לחודש, אני יכולה להגיד ה-14 לחודש, אנחנו מרגישים את העמידה הזאת של מרקורי, והוא עומד במרובע לאורנוס. אורנוס, אותו כוכב של דלי, מרקורי נמצא בדלי, אורנוס נמצא בשור שאחראי על כלכלה וכסף וחומר ואדמה, והחיים שלנו בממד החומרי, והם עומדים במרובע אחד לשני. כלומר, הדחף לקחת את המחשבות ואת הרעיונות שלנו ואת החברה קדימה. ה-15 לחודש גם, זה מה שמורגש באוויר, וכשאנחנו נכנסים ל-16 ול-17, ממש לירח המלא, כמו שאמרתי, סי אנרגטי, השמש צמודה לפלוטו בזמן הזה, אם יש זמן לטרנספורמציה אישית וקולקטיבית לאורך השנה, הנה הוא כאן. אם יש זמן להבין את עצמנו לעומק, לעשות shadow work, עבודה עם הצללים שלנו, עם החלקים הפחות מוארים שלנו, זה הזמן. וב-17 אנחנו מגיעות אל הירח המאוד טרנספורמטיבי הזה בסרטן. לאחר מכן, 18 לחודש, לא יום טוב לקומוניקציה, לא יום טוב להילחם ברשויות או בבוסים או בשיטה. דווקא יום קצת להוריד ולעגל פינות ולזרום, כי הוא יכול בהחלט להרגיש כזה. והאנרגיה חוזרת ב-20 לחודש, שוב, אנחנו מקבלות עלייה אנרגטית כזה אחרי הדאון של הפיק. ב-20 לחודש, זמן מצוין גם לפעילות גופנית, גם להתקדם מבחינת פרויקטים שאנחנו צריכות וצריכים, וכך גם ה-21. ה-21 יכול להיות גם מאוד טוב למערכות יחסים, גם אינטימיות, גם חבריות, לרוחניות, לאמנות, ליצירה. ה-22, כיף של יום גם כן מבחינה תקשורתית, מבחינה בין אישית, מבחינה עם אנשים אחרים, אבל טיפה יותר להיזהר מבחינה רגשית ומבחינת איך שאנחנו מתבטאות ומתבטאים רגשית. אני רוצה להזכיר, יש קורסים שנפתחים, קורס למתחילות שבזום, שאנחנו צריכות עוד נשים וגברים נחמדים שרוצים להצטרף אליו. יש קורס מתקדמות שנפתח בעוד כשבוע, מי שרוצה להצטרף, זה הזמן. וקריאות אישיות איתי, יש עכשיו מבצע של 20% הנחה על הכל לגל החמישי. וכמובן, מי שרוצה לפנות אליי, כל הפרטים בשקופית בסיום הסרטון. אני רוצה להודות לכם שאתם צופות וצופים, מגיבות ומגיבים, משתפות ומשתפים וחושפות את החומר הזה לעוד אנשים, לעוד בני אדם ובנות חווה. אני רוצה לאחל לכולנו בזמנים הסוערים האלה, ואנחנו נכנסות לעוד שנה וחצי סוערות, מי שלא ראתה את התחזית שלי ל-2022 מוזמנת, שנחזיק אחת לשנייה את היד חזק, שנדע להעריך את האור שאנחנו יוצרות ביחד, שנדע לשמור אחת על השנייה ועל עצמנו, שנחיה הרבה ונסגסה גם עד ג'ורג'יה. כאני הפיילר, אוהבת אתכם, להתראות.